שלום, ערב טוב, אנחנו שמחים שהצטרפתם לתוכנית נוספת של שאלה משפטית, של קשר משפטי, התוכנית האינטראקטיבית הראשונה שמשודרת אליכם דרך אתר אסקימו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לעשות לנו אייס, שזה כמו לייק, רק יותר מקצועי, ואנחנו אומרים ערב טוב קודם כל לעורכת הדין רבית כהן שיינר. שלום עורך דין משה שחטמן, מה העניינים? שלום רבית. אנחנו נדבר היום על נושא מאוד מעניין, נושא, אולי לא נושא, או יותר נכון מוסד לשכת עורכי הדין. נדבר עם האורחים איתנו באולפן על הנושא הכאוב הזה, הגדול הזה, המשמעותי הזה של הלשכה, לבדוק האם היא רלוונטית, למי היא רלוונטית, האם יש מקום אולי לשונות משהו בלשכת עורכי הדין, למי היא תורמת, מה המוסדות והתפקידים הנהוגים בה. אבל לפני הכל אנחנו נעבור לרבית לשמוע מספר שאלות צופים ששלחתם השבוע. נוסיף, השאלה הכי חשובה שבאנו לשאול פה זה איפה הכסף? זו השאלה המפורסמת והמאוד אקטואלית היום בתקשורת. ונעבור שאלת הצופים, בינתיים אף אחד לא שאל איפה הכסף. טוב, אז שלח לנו כנראה צופה מחול מספר שאלות. הוא שאל אותנו האם יש הקלות על תושב חוץ בלקיחת משכנתה. זה כמובן... הוא בדרך מצרפת. הם כולם קונים פה דין נכסים, במיוחד בתל אביב או בנתניה, אבל אני לא שאלתי מאיפה הוא בעולם, אבל חייבים לדעת שלקיחת משכנתה זה מול הבנק, ולכן המשא ומתן מתנהל מול הבנק, ועל כן זה לא משהו משפטי או משהו שעורך דין יכול להגיד אם יש הקלות או אין הקלות. מניסיון העבר שיש לי מול הבנקים או התנהלות שיש לי גם כעורך הדין, בסופו של דבר הם מסתכלים מה הערבויות שלהם, לא מעניין אותם איפה הבן אדם, אלא מאיפה הם בסופו של דבר יכולים לגבות את הכסף. כלומר זה משתנה מאדם לאדם וזה אינדיבידואלי ולכן... וכמובן גם שווי הנכס, כמה כסף הוא בסופו של דבר מגיע כהון ראשוני, ולפי זה הבנק מנהל איתו את המשא ומתן. אז זה נכון שצבע העיניים יכול לקבוע פה. ולגמרי ניהול משא ומתן, גם יש חברות מימון היום שלא חייבים ללכת דרך הבנק, אלא חברות אחרות. כדי שעלינו על השאלה שלך ולשאלה הנוספת ששאלת. אילו מיסים חייב לשלם בתור תושב חוץ על דירה בארץ שנרכשה למטרות השקעה? המון. כן, למעשה בעבר היו כל מיני פטורים לתושבי חוץ, או בכלל כדירה ראשונה, אבל זה לא היה קשור לתושבי חוץ, ואז רשות המיסים אמרה שלמעשה יש איזה מצב של חוסר שוויון בין אזרח ישראלי שגר פה, ולמעשה הוא קנה דירה ראשונה שרשומה בישראל, ואז דירה שנייה, בעוד שתושב חוץ יכול להחזיק עשרות דירות בחול, ואז הוא מגיע, לפעמים מקבל את כל ההקלות של כדירה ראשונה, ואז אמרו סטופ, אין לכם יותר את הפטורים, ואתם צריכים לשלם... כאילו זה דירה שנייה או שלישית, כאילו, זאת אומרת, אין יותר את הפטורים שהיו נהוגים בעבר. והשאלה השלישית שהוא שאל לגבי ירושה, אז... כל השאלות האלה מאותו צופה? האמת שכן. זה אותו חשבונית. תכתוב לנו כל שבוע, אבל בנושאים אחרים גם. אז לגבי ירושת אין מיסוי בישראל, אבל שיבדוק את זה במדינה בה הוא חי. למרות שיש כאלה שמציעים את זה וממליצים אפילו לעבור לשיטה של מיסוי על ירושה, ובנימה אופטימית זו נעבור לנושא המרכזי שלנו. לשכת עורכי הדין, $60 מיליון, או שקל? לא, שקל. זהו תקציב, תלוי גם את מי שואלים, זהו תקציב לשכת עורכי הדין. הענק. יש שיגידו ענק, יש שיגידו אולי שהוא לא מספיק גדול, ובאמת אנחנו קודם כל נציג את האורחים איתנו באולפן, ונבין האם באמת יש מקום לתקציב הגדול הזה. אז נמצא איתנו עורך דין משה טייב, שהוא סגן יושב ראש, סגן הלשכה. סגן ראש בישראל. ראש. שהוא אגב דורון ברזילי. והוא גם חבר בוועד המרכזי וחבר במועצה הארצית, ונמצא איתנו גם עורך דין שחר אורגד, שהוא אחראי על כל הסטודנטים ועל כל המתמחים בלשכת עורכי הדין. וגם אגב, אני לא יודעת שיש בכלל... זו ועדה סטודנטים ומתמחים. שבעצם דואגת לזכויות שלהם בתוך הלשכה, או שדואגת להם באוניברסיטה, כי לא כך ברור. זה לא, צריך להפריד, זה לשכה, וזה כאילו, אתה יודע, למעשה אנחנו סטודנטים, מתמחים, ואז עורכי דין. אחד הדברים שאנחנו ממשיכים לבוא ולעשות בעצם בוועדה, כשאני הייתי סטודנט, תמיד זה נשמע לשכת עורכי הדין דבר מאוד מאוד מפחיד. אני לא ידעתי מה זה, איך זה, על מה מדובר. אחד הדברים שלמעשה אנחנו עושים, זה עובדים עם כל יושבי ראש האגודות, גם באוניברסיטאות וגם במכללות. ככה אתם מכירים? שחר הוא נכד שלי, אני הייתי יושב ראש אגודה, או נין, הוא היה יושב ראש רביעי אחריי. אנחנו, כן, אבל כשאני נכנסתי, משה כבר לא היה, אבל
אז בעצם במידה מסוימת יש לכם אפילו כמות לא מבוטלת של נקרא לזה חברים, פוטנציאליים, כי בכל זאת מדובר בכל שנה באלפי סטודנטים למשפטים. נכון. אז השאלה באמת, ופה נפנה את השאלה אליכם, התחלנו לדבר על התקציב, האם הקבוצה הזאת, שמדבר אחר כך גם על קבוצות אחרות, היא באה לידי ביטוי בתקציב הזה? זאת אומרת, 60 מיליון גם עובר בסופו של דבר גם אליהם? זה לא 60 מיליון. זה יותר, 63. זה יותר מ-60 מיליון. 60 מיליון ושקל. קודם כל השאלה היא, שהתחלתם בה, איפה הכסף? השאלה היא פיקנטית, אבל היא מורכבת מהרבה מאוד תתי תשובות. כי הכסף מפוזר בהרבה מאוד מקומות. מבנה הלשכה, ולא הרבה יודעים את כל המאבקים הפנימיים, ובצדק, הלשכה יצרה לעצה תדמית מעושה. אני לפני שהתמודדתי ונבחרתי, היה לי רק דברים שליליים להגיד על הלשכה, נכנסתי לשם, יש קצת יותר דברים טובים להגיד, אבל הבנתי בהחלט למה הציבור מרגיש את מה שהוא מרגיש, ואני עדיין מרגיש את אותה הרגשה. אני באמת חושב שיש לנו כברת דרך משמעותית וארוכה, והיום אני יכול לנתח ולהבין למה. אני לא מצליחה להבין, אוקיי, הרי לשכת עורכי הדין מלכתחילה בשנות ה-50 הקימו אותה, כי רצו לעשות איזו הפרדה בין המדינה, בין השר, שהם יוכלו לתבוע ולא יהיו כפופים לאף אחד. אבל בסופו של דבר אני מרגישה, אחרי שלמדתי 4 שנים להיות עורך הדין, אחרי זה עשיתי שנה התמחות, למדתי למבחני לשכה, עשיתי תואר שני, איזה 7 שנים עסקתי בלימוד והעשרה, בסופו של דבר באה הלשכה ואומרת, אם לא תשלמי את ה-1,000-1,500 שקלים, את לא יכולה להיות עורך הדין. למה? באיזה זכות? למה? מה אני צריכים את הכסף שלי? מה, לעשות המבחני לשכה? למה אני צריכה? למה זה הרישיון, עריכת הדין שלי? תלוי בכסף בסופו של דבר. קודם כל כי זה החוק. החוק מתיר ללשכה לגבות דמי חבר ואגרה. לא ניכנס לדיפרנציאציה בין האגרה לבין הדמי חבר. היום זה קצת מעורבב, ושאת משלמת את דמי החבר, זה כלול בזה אגרה, ונשים את זה בצד. אבל החוק גם מטיל על הלשכה חובות. הוא הטיל עליה חובות, כמו ההתמחות, שזה מנגנון מאוד מנופח, עושה גם עבודה חשובה. ופה זה מתממשק עם שחר. זה כל הפיקוח על המתמחים, זה ההכשרה שלהם, זה הטקס, זה ברמת הגלימות, וזה מנגנון... אני מממנת על גלימות? את מממנת לפי חוק. הגיוני שלעורכי דין, במיוחד שזו קבוצה גדולה, יהיה להם איגוד שגם ידאג לנושאים המנהליים האלה, כמו גלימה וכמו תעודה וכמו פטיש. השאלה אם לשכת עורכי הדין לא אמורה להיות משהו... משה, לא קיבלתי פטיש. שהוא מעבר. אני לא. אתה לא, הביטוי. שהוא מעבר לתפקיד המנהלי הזה. כי בשביל לשמש תפקיד מנהלי של חלוקת גלימות, לא צריך לשכת עורכי דין. אפשר להקים איזשהו חנות או איזשהו משהו שהוא הרבה יותר פשוט. בכל זאת, לשכת עורכי הדין עם המוסדות שלה, זה משהו שהוא הרבה יותר מובנה והרבה יותר ארכאי, מאשר משהו של חלוקת תקציבים. כן, אני שנייה אסיים איתה ואחזור לנקודה. העניין של הגלימות, אל תתפסי בו, כי גלימות זה משק סגור. כלומר, על כל שקל שגובים מהמתמחים שבאים להיבחן, זה מוחזר בגלימות וכו'. אבל יש בהתמחות, יש מפקחים ויש חוקרים ויש מנגנון שלם שעוסק בזה, על בסיס יומיומי. יש ועדת התמחות. מה לעשות? הלשכה צריכה, יש הרבה עורכי דין צעירים, סטודנטים שמבקשים להתמחות, ויש איזושהי בעיות אתיות או בעיות משמעתיות, ואנחנו צריכים לתת את המענה, וזה מנגנון, ויש עובדים, ויש שכר עבודה. והעלות של כל נושא ההתמחות בלשכה הוא משהו כמו 7 מיליון שקל מהתקציב. זה כמעט 10%. ומה עם משכורות? כי זה המשכורות... אם הלשכה מפזרת משכורות, למשל דוגמא, מה המשכורתו של יושב ראש הלשכה? שקל אחד. גם לא. זה מצחיק. לא, היועצת שלו, בוא נשאל כמה היועצת שלו מקבלת. אני מדבר על בעלי התפקידים שכן מקבלים שכר. אם יושב ראש הלשכה עושה את בהתנדבות, מה טוב. השאלה אם הדוגמה האישית שלו, היא גם זולגת לשאר התפקידים שתחתיו. קודם כל, ראש הלשכה, סגני ראש הלשכה, יושבי ראש המחוזות, כל נבחרי הציבור בלשכה עובדים בהתנדבות. שיהיה ברור. ולגבי המשכורות, כן, יש המון משכורות מנופחות בלשכה. אני חבר בוועדת כספים, מטעם סיעת המיעוט. איך קוראים לה סיעת המיעוט? לא, זה המיעוט, זה לא סיעת המיעוט. אני הקמתי את סיעת הצעירים,
ואנחנו נבחרנו, הכנסנו 2 מנדטים. בסופו של דבר במסגרת הסכם קואליציוני קיבלתי את התפקיד שקיבלתי, וחבריי השתלבו בעשייה. כל אחד קיבל את התפקיד שמתממשק עם האג'נדה שלנו. ומתוקף העשייה הזו נבחרתי כחבר ועדת כספים, שנשלטת באופן מוחלט על ידי סיעת הרוב. אתה מתאר פה סיטואציה שהיא ככה מזכירה לנו את הכנסת, ולמה אני מרים גבה? כי למתבונן מהצד, או לא כך מהצד, אני דווקא קצת מעורה, אבל במיוחד למתבונן מהצד זה נשמע שלשכת עורכי הדין, כל הכבוד, זה לא... איפה אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי? אנחנו יודעים שיש מריבות קואליציוניות בכנסת, זה בא לידי ביטוי בחקיקה, זה בא לידי ביטוי עד כדי כך שזה מגיע לאזרח הקטן. איפה עורך הדין, ופה השאלה שלי, איפה עורך הדין הממוצע ועורכת הדין הממוצעת, איפה הם, הדיון הזה ביניכם, הקואליציוני הזה, איפה הוא בא לידי ביטוי אצלנו? זה נכון. איפה אנחנו נפגשים איתו, אם בכלל? קודם כל, אתה נפגש איתו. אם שאלתם איפה הכסף ולא, אז זו שאלה שהיא כחוט השני. כל שנה שואלים איפה הכסף, וגם אני שאלתי אותה, ואני יושב בוועדת כספים, ואני עדיין שואל איפה הכסף. ואני חושבת, לא מזמן קראתי פוסט שלך, שפשוט נחרדת מסיבות... אני שואל שאלה יותר מקורית, עזוב את השאלה איפה הכסף. השאלה היא, למה לי זה חשוב לדעת איפה הכסף? ברור שכשאני זורק 1,000 שקלים בשנה, זה חשוב לדעת שזה הולך למטרה ראויה. ברור. אבל אנחנו מוצאים לא מעט כספים. השאלה המטרידה יותר זה לא רק איפה הכסף, אלא איפה אנחנו, עורכי הדין, יכולים ליהנות מהכסף הזה. כי אם תגיד לי שה1,000 שקל הזה הולך 80% לגלימות ו20% למשרות, או 70% לגלימות ו30% למשרות, זה לא ככה ישנה לנו, החלוקה הזאת. השאלה איפה אתה בא לתאר לנו כרגע, איפה אנחנו כן צריכים להתעניין ולהבין שהכסף הולך למטרות שאנחנו המטרות צריכות לעניין אותנו. אתה אומר דבר והיפוכו, אתה אומר, למה, לא מעניין אותי לאיפה הולך הכסף, ואז אתה אומר, רגע, אבל איפה הכסף? אז השאלה, תגיד לי, איפה חשוב... מה האינטרס שלנו? למה... אני אנסה לעשות סדר. הלשכה, ולדעתי זה שורש הבעיה, יש מבנה מעוות. מה זאת אומרת מבנה מעוות? אתה דיברת על הכנסת, אז בלשכת עורכי הדין יש מעין כנסת, זה נקרא המועצה הארצית. והיא שולטת בתקציב, ובמינויים הסטטוטוריים, בוועדה למינוי שופטים, מינוי דיינים, תפקיד מאוד משמעותי. תיקוני חקיקה, כלומר שינוי כללים נעשה במועצה הארצית. יש גם ועד מרכזי. איזה כללים? כללי לשכת עורכי הדין? כללי לשכת עורכי הדין, ודאי. לא חוקים רגילים של זה. לא. ויש את הוועד המרכזי. הוועד המרכזי הוא הממשלה. באופן מוזר, הממשלה לא נבחרת באופן עצמאי, היא למעשה נבחרת מהמועצה הארצית ומהמחוזות. עכשיו נגיע למחוזות. המחוזות הם גופים עצמאיים בתוך הלשכה. אז יש לך למעשה מעין כנסת במחוז תל אביב ומרכז, שזה ועד מחוז תל אביב. יש לך כנסת, מעין מיני כנסת בחיפה, ויש לך מיני כנסת בצפון, ומיני כנסת בדרום, ומיני כנסת בירושלים. ומכל הסלט הזה, ומכל הסלט הזה, יוצא בלגן. למה צריך אותם? למה בכל מחוז צריך? למה לא מספיק אחד ראשי? כי זה מה שקבע המחוקק. המחוקק קבע שלשכת עורכי הדין יהיה מחוזות, וכל מחוז הוא עצמאי וריבוני, ויש לו גם תקציב עצמאי. מתי קבע המחוקק? השאלה אם אתם, לשכת עורכי הדין, אם אתם מבינים שהדבר הזה הוא פחות רלוונטי, אדם עולה לשנות ולהפוך אולי איזה מין מנגנון שהוא... קודם כל, התשובה היא מה שאנחנו מבינים ומה שאנחנו לא מבינים, לא כל כך רלוונטי. כי אנחנו לא משנים את החוק, אין ביכולתנו לשנות את החוק. החוק צריך לשנות אותו. לא, במקרה הזה אני מאמין, עובדה שיש דברים שהם בכלל בלי מחלוקת, כמו למשל הערכת ההתמחות. שזה כולם בלשכה חושבים שצריך להעריך את ההתמחות, כולם בלשכה חושבים שהבחינה היא איומה ונוראה, כולל ראש הלשכה, ואנחנו לא מצליחים לשנות. לא מצליחים לשנות את החוק. בנושא הזה, אם אנחנו כבר מדברים על הערכת ההתמחות, זה נראה נושא שמאוד בוער לכם. הפלג הצעיר והסטודנטיאלי של הלשכה. מה באמת עמדתכם בסוגיה הזאת? אתם כמו עמדתם של נבחרינו? או שאתם דווקא אולי מהכיוון שלכם אתם רוצים לדאוג לאינטרסים של קיצור תקופת ההתמחות והקלה במבחני הלשכה? אני אסביר. בתור דין של משה, שככה יצא, אחד הדברים שעשיתי, גם במהלך שהייתי מתמחה, הייתי יושב ראש הפורום למניעת סגירת שערי מקצוע עריכת הדין. הגענו למעשה, זה מצחיק, כי אני היום נמצא מהצד השני, אבל אני נמצא מהצד השני כי יותר קל לשנות מבפנים. כמובן יש את הפוליטיקה של הלשכה שקצת מפריעה, אבל אין מה לעשות. העניין הוא
כעיקרון, צריך לעשות משהו בהצפת המקצוע, וצריך לעשות משהו שכן מתעללים במתמחים, שלא בדיוק עושים כמו שהחוק אומר, צריך לעשות דברים משפטיים גרדה. שליחויות, קפה לבוס, עבודות בשבת, לא מקבלים שכר מינימום, כל הדברים האלה. זה גם כבר עורכי דין צעירים, גם... בסדר, האמת שזה באמת בא וקורה. עכשיו, אין בעיה, כעיקרון, להאריך תקופת ההתמחות. אבל מה שאני אומר אז, שהייתי בכובע של סטודנט, מתמחה, וגם היום עורך דין, וגם היום יושב ראש הוועדה, אין סיבה להאריך התמחות כל עוד הלשכה לא עושה פיקוח אמיתי. כי אם אנחנו עכשיו קוראים למתמחה, אומר במחאות, עבד לשנה, שגם אני עבד לשנה. זה לא קצת ניסיון למרוח את הזמן, כי אתם הרי יודעים שלא יהיה פיקוח רציני על ההתמחות. אני גם לא מסכימה עם זה. מה זה עבד? רוב המשרדים מכבדים את עצמם, ויש להם מתמחים, ומי שלוקח בסופו של דבר מתמחה, הוא עושה, אני זוכרת שהבוס שלי תמיד אמר לי זה, אני עושה בסך הכל טובה ללשכה שאני לוקח מתמחים, שהייתי מתמחה, אבל בסופו של דבר אין לו אינטרס, הוא יכול לקחת עורך דין צעיר ולתת לו את אותו שכר, והוא שלא לנצח, לעומת זה מתמחה, הוא צריך ללמד אותו מאלף עד תף, ולמעשה הוא עושה טובה ללשכה. אז בואו לא נגיד שכל עורכי הדין הם מנצלים, אבל זה לא נכון, זה לא נכון, היום אני יכולה לקחת מתמחה למשרד שלי, עורך דין צעיר, וצער לי, אני עורך דין צעיר. בעוד 500 או 1,000 שקל, יש משהו במה שהיא אומרת, אבל אם היה מנגנון, אוקיי, שלמרות שהוא מקבל כסף, אבל כל מי שמפקח על ההתמחות, אותם מפקחים שמגיעים לבוא ביקורות, הם גם מתנדבים. כן. מה לעשות? ובשביל לעשות פיקוח מסיבי על מתמחים, צריך בשביל זה... הם לא מתנדבים. לא, אני מבדיל כאילו... זה לא רלוונטי, זה לא משנה מי אמר שזה, אני לא יודע למה, מאיפה עולה הצורך בפיקוח המתמחים. אני זוכר שאני בתור מתמחה, ואני גם בטוח שגם שלושתכם בתור מתמחים, לא נראה לי שהייתם זקוקים כך לאיזה מין איזה פיקוח של לשכה. אני חושב שהעורכי הדין שלנו עשו את עבודה הרבה יותר משמעותית מעוד מפקח חיצוני שבא ויפקח עלינו. העבודה של עורכי הדין שלנו הייתה מספיק טובה, ובואו ניתן את הקרדיט לעורכי הדין שימנו אותנו, באשר לבוא ולתת איזה מין איזה אדם שלא מכיר את המשרד, שבוא ויפקח. איזה בדיוק פיקוח אתה מצפה? לא, אפשר הכי... מה הקטע של פיקוח? אוקיי, אני לצורך הידיעה, אני אקח איזה... מה, יבקרו את הכתיבה שלי? אני חייב שתבין משהו. אני מבקר רשמי היום של שירות בתי הסוהר. אוקיי, מטעם לשכת עורכי הדין ומשרד הביטחון פנים. כשאני מגיע לעשות ביקורת, באיזשהו בצור כלשהו, אני מודיע ואני מודיע למפקד המתקן, אני מגיע לעשות ביקורת או שאני מופיע. אני פשוט מופיע. בלשכת עורכי הדין, אוקיי, ככה זה, אין מה לעשות, הם מודיעים מתי צריך לבוא לביקורת. ואני שואל אותך, ומה יקרה אם לא ידעו, מה הם ימצאו שם, המתמחים שלא עובדים? תאמין לי, המצב שהיום, לפחות לפי ראות עיניי, שמתמחים לא מתבטלים, הם עובדים קשה מאוד, אולי יש עדיין את הספיחים של פעם, של המתמחים שמנקים ועושים שליחויות בלילה, למרות שלפי דעתי זה כבר הרבה פחות מבעבר. לא. לדעתי זה הרבה פחות מבעבר. שוב, אולי יש נתונים אחרים. לפני שנתיים עשינו סקר, אוקיי? ובסקר יצא ש74% מהמתמחים לא עושים עבודות משפטיות גרדה, אלא עושים תוספות. בנוסף. אבל מה זה אסור? תראו, אם בן מיעוטים פנה אליי ואמר לי שהוא היה צריך לעשות טיח או צבע במשרד, אז אם זה בנוסף... אבל זה חריג, אין זה בדיוק חריג. אבל יש הרבה אנשים שלא מתלוננים. באותה מידה גם יכול להיות לך עובד בחברה אחרת, בחברת טלפון כלשהי, שלא יסייד את המשרד, למרות שזה לא מנוגד להסכם שלו. אני לא מדבר על החריג. החריגים צריך לטפל בהם, ואני לא בטוח שצריך להקים ועדה בשביל זה. השאלה לא בחריגים, אלא במיינסטרים של המתמחים. האם במיינסטרים של המתמחים יש צורך בפיקוח נוסף למה שיש היום? בוודאי. השאלה שאני אשאל אותך זה, האם החברים שלך והקולגות שלך, אוקיי, היום עשו התמחות ועשו אך ורק עבודות משפטיות? רוב העבודים שלי כן. לדעתי גם אף עובד לא תמיד עושה רק את העבודות המיועדות לו. גם עובד גם מלצר, לפעמים מוצא עצמו מעבר להגשת זה, עושה דברים אחרים. שאלה פה זה לא השוליים, גם בשוליים של העבודה של המתמחה המצוי, אלא השאלה היא בדרך הראשית. איפה אתם... הוא, כמו ששמתי לב, הוא רוצה עוד תקציב. זה ברור. אתה שומע לנו על התקציב. האם עמדת לשכת עורכי הדין היום היא כעמדת חברנו שצריך לפקח על המתמחים מעבר לפיקוח הקיים? קודם כל, אני עומד בראש ועדה שאמורה לטפל... כל ועדות בלשכה הזאת. כן, אני חבר בוועדה להעצמת נשים, ועדת כספים. להעצמת נשים? כן. אני רוצה ועדה... אתה חבר בוועדה להעצמת נשים? זה לא חוצפה, אני רוצה שנשים יהיו בוועדה. רובם נשים,
ורק נשים, אנחנו רוצות ההתחלה, אך ורק אני רוצה להקים ועדה. הוועדה לעניין הוועדות. דווקא לפני שבוע הגשתי הצעה לראש הלשכה, וגם הצעתי את זה לראשי המחוזות, לעשות שוויון בין נשים וגברים בוועדות המקצועיות ובוועדות הסטטוטוריות, ובכל הוועדות. שוויון כפוי. ודאי. יום עיון, אתה מגיע ליום עיון, אתה רואה פאנל של 10 גברים ו2 נשים. אני חושב שזה ביזיון. נכון, במיוחד שיש יותר נשים, בדיוק, אני חושב שהיחס הוא כמעט שווה. אני חושב הבדל מינורי. הבדל מינורי בין היחס לנשים לגברים, ביתרון קל לנשים, ואני חושב שזה מופרך לראות סיטואציה שבה 80% גברים. בנשיאויות ובוועדות המקצועיות בלשכה, זה המצב. תסתכלי על כל ראשי הוועדות, כשאני מדבר על ראשי הוועדות זה יושב ראש, סגנים, ממלא מקום, הרוב מוחץ. ואומר את זה גבר שעומד בתפקיד בכיר. ואם הגעתי לשם זה כדי לשנות, וחלק מהדברים שאתם הצגתם פה הם נכונים, ואנחנו שם כדי לשנות. לגבי המתמחים וסטודנטים ועורכי דין צעירים, שלדעתי הם כבר... המתמחים ועורכי דין צעירים כמעט באותה סיטואציה. אני עומד בראש ועדה שהוקמה על ידי הוועד המרכזי לטפל באכיפת חוקי מגן. לצערי, ואנחנו עוד פעם חוזרים לנקודת הכסף, במועצה הארצית היום לא שולט ראש הלשכה הנבחר. שאת מדברת על עוזרת, אני מדברת על עוזרת של ראש הלשכה הקודם. שקיבלה מאות אלפי שקלים. הפלא ופלא, התחלף ראש הלשכה, פתאום התקציב של ראש הלשכה קוזז ב-30%. ולאן הפרופורציה שהייתה, יש פסק דין של השופט מודריק, שהקצה, זאת אומרת, הוא חילק את תקציב הלשכה, 50% הולך למחוזות בחלוקה יחסית, ו-50% לוועד המרכזי. זאת אומרת, לפעילות הוועד המרכזי, שזה פעילותו דה פקטו של ראש הלשכה. מה שקרה זה התחלפה המועצה. אבל יושב ראש הלשכה הקודם, יורי גיירון, עדיין אוחז במושכות. הוא שולט במועצה הארצית. באמת, הפוליטיקה הקטנה... זה לא פוליטיקה קטנה, כי בסופו של דבר זה הכסף. שם הכסף. וכיום החלוקה היא 65% למחוזות, 35% לראש הלשכה. ובאופן סיסטמטי, זאת אומרת, באופן רוחבי, כל תקציב של ראש הלשכה ירד ב-30%. אז בהקשר הזה, הכסף היום נמצא במחוזות. זה נכון, זה חשוב. רגע, שנייה, אני רוצה להבין רק, כעורכת דין, למה אני צריכה לממן את הקוקטיילים האלה שאתם במחוזות עושים? אני גם ככה לא מגיעה לשם, אני גם ככה לא מוזמנת. סליחה, אני בקושי מוזמנת. אף אחד לא מוזמן אותי. ואם אני רוצה להגיע כבר, כמו לכנס של לשכת עורכי הדין, כל שנה בקיץ, סלח לי, השנה בחרתי לטוס עם משפחתי ללונדון, וזה יצא לי יותר זול מאשר להגיע לכנס, כי עזוב את 5,000 שקל שעולה המלון, הדמי חבר הזה תוספת לבת שלי ולי ולבעלי, זה כבר יצא לי ממש לא עסקה משתלמת, ושבוע בלונדון עלה לי הרבה יותר זול להיות שבוע באילת דרך הלשכה. למה שלא יהיה מימון, כמו מועדון חבר, הצרכנות של חבר, או כמו מועדון חברת חשמל, שמשלמים הרבה פחות ועד, והם מממנים ובאמת מסבסדים, או מה יש לנו למעשה? כרטיס אשראי של ממברס? שכרטיס אשראי לקבל הנחות, יש לי את לאומי קארד, או של ישראכרט, מאסטר קארד, או סליחה, כל שם אחר. אז מה שקרה פה זה הדבר הקלאסי. אנשים שואלים שאלות, טובות ונכונות. ואז אומרים, רגע, אבל פוליטיקה זה בחוץ. בלשכה, הרוב הוא פוליטי. נכון. ההחלטות נובעות בעיקרן מהחלטות פוליטיות מובהקות. למה? אני לא רואה כמעט הבדלים באג'נדה. כולם חושבים שהמקצוע בירידה, כולם חושבים שצריך לשפר את מעמד המקצוע. אז למה פוליטיקה? מה הפוליטיקה פה? הפוליטיקה היא בזה... יש לך... איזה אג'נדה? יש לך אג'נדה. אג'נדה במה? אם אתה אומר שאין חילוקי דעות, אין פה ימין ושמאל, אין פה ערבים ויהודים, אז מה בדיוק אג'נדה? האג'נדה היא אני ואפסי עוד. זה לא אג'נדה. זה לא... אם זה אג'נדה... אמרתי, אין הבדלי אג'נדה. אמרתי שאין הבדלי אג'נדה. יש לך 5 מחוזות, וכל אחד רוצה לשבת במקום שלו. יש מי שרוצה לרשת את ראש הלשכה. יש כל אחד, ברגע שיושב על כיסא, יש לו אספירציות פוליטיות, ויכול להיות שזה בסדר. ויש את ראש הלשכה שנבחר, ופה גם יש איזשהו מאבק אישי שאי אפשר לנתק אותו. יש מאבק אישי בין ראש הלשכה הקודם לבין ראש הלשכה הנבחר, ולצערי, את משלמת על זה, אני משלם על זה,
כולנו משלמים על זה, ופעילות הלשכה נתקעת, ואני אומר את זה בצורה מוחלטת, רק מטעמים פוליטיים ואישיים. יש ההבדלי האג'נדה... אז למה לא להעיף את כולם? לנקות את כל יש ועדת פוקאצ'ה, שאמורה לתת את החלטותיה, את המלצותיה. הייתה כבר המלצה, הוקמה ועדה על ידי השר הקודם, השר נאמן, שאמורה לתת את המלצותיה. טרם קיבלנו את ההמלצות, ואני לא יודע אם השרה החדשה אז יש המלצות. אבל אם כבר הזכרת את הכנסים, אני לחלוטין מסכים עם הגישה שלך, שאנחנו לא צריכים לממן את הקוקטיילים האלה. אני באופן אישי סולד מהקוקטיילים האלה. אני חושב שמעבר לכיבוד אישי, לתת הרגשה למי שמממן אותם, אני עושה, זה באמת לא משרת 80%. אבל הבעיה היא שוב מתחברת לעניין פוליטי. אחוז המצביעים בלשכה הוא מאוד מאוד נמוך. ב10,000 איש הוא משהו כמו 20 ומשהו אחוז מצביעים. אז הקבוצה הקטנה הזו היא גם הקבוצה שמגיעה לקוקטיילים, היא גם הקבוצה שנהנית מכל הפסיליטיז של הלשכה, היא גם באה להצביע. הרוב השקט, ההגיוני, לא בא כי זה לא מעניין אותו. אז מה שנעשה זה שימור. כי אנחנו יודעים, זה לא משנה במי נבחר, לכולם יש את אותה אג'נדה, ובסופו של דבר הם רוצים לשבת על סביב שמנת. אז אני מציע שתרימו את הכפפה, תקראו פרוטוקולים, תראו מה כל אחד אמר, תראו לאן הולך התקציב, יש הצעת תקציב, כל מחוז, ראש הלשכה, כל אחד הגיש הצעת תקציב, הוא מפרט לאן הוא רוצה לקחת את הכסף. אבל אף אחד לא עושה את זה, כולם מדברים, אבל לא עושים. אנחנו שם, ואני באמת חושב... וזה מעניין מה, כל מועמד מגיש בעצם, זה כאילו... כל מחוז מגיש הצעת תקציב לוועדת הכספים. לפי חוק, כל ועד מחוזי קובע את התקציב שלו. בעבר, הגבייה הייתה בנפרד. כלומר, מחוז תל אביב היה גובה בעצמו את דמי החבר שלו, ועד המרכזי היה גובה... זה הגיוני גם. נכון. מה שקרה בימי אורנה לין, היא הייתה יושבת ראש מחוז תל אביב, ואם אני לא טועה, שלמה כהן נבחר אז כראש לשכה, והיה שלום בין מחוז תל אביב לוועד המרכזי, והוחלט, מה שאתה אומר, שהוא הגיונם של הדברים, לגבות את הכסף ביחד. מאז זה נשאר, למרות שהחלוקה השתנתה. כלומר, פעם אחת למחוזות היה יותר כסף, ופעם אחת... הרי מחוז תל אביב והווה, אם אני לא טועה, משהו כמו 80-90%. לא 80-90%. יש שם 35,000, זה מתוך 55,000. הם בהחלט החלק המשמעותי. הם גם צורכים הכי הרבה, יש שם הכי הרבה אוכל צעירים. הם צורכים. מה יש? אוקיי, אני רוצה להבין. אז יש קוקטיילים. כמה קוקטיילים כבר יכולים לעלות? אוקיי, יש קוקטיילים, יש את הפיקוח על המתמחים. אני משתתף באחד מהימי עיון האלה, באחד ההשתלמויות של פרשה מעשית. על חשבוני? חינם? לא שילמתי על זה, מחיר מאוד מאוד נמוך ומאוד משתלם, וזה דבר דווקא שהלשכה, אני מאוד מברך על הדבר הזה. בסך הכל ב-390 שקל אני מקבלת 3 חודשים של ימי עיון. אני לא מצליחה להסתכל. את יכולה לבוא לזה, יש מלא מכל הנושאים את רוצה, מכל נושא, ממשפט עברי ומשפט פלילי ומשפט אזרחי. מה שתדאג לי לאיזה משמע אחרי. וזה מיטב המרצים, ויש הפסקות קפה ואוכל, ויש יום אחד גם שזה יום שלם שכולל טיול. אני הייתי ביום כזה, הוא עלה לי למעלה בסביבות 1,000 שקלים. 390 שקלים, לעורך דין מתחת 8 שנים, מעל 8 שנים זה לא הבדל גדול, בערך 500 שקלים. וזה באמת השתלמות ארוכה, מעניינת, עם אנשים טובים. אני חייב להגיד שבאמת שפה יש דברים מבורכים שעושים במחוז תל אביב, יש דברים שהם פחות מבורכים, ומותר להעביר וצריך להעביר עליהם ביקורת. לא קיבלנו עץ. מה שאת אומרת לגבי הקוקטיילים וטקס פתיחת שנה של באר שבע שעלה 320,000 שקל למחוז של דעתי הוא 200,000 שקל, 2,000 איש, זה בעיניי מספר מופרך. זה גם בניגוד לחוק. החוק מתיר ללשכה. אנחנו 5 דקות אנחנו אפילו פחות מ5 דקות, לכן משפט סיום שלך ומשפט סיום. אני חושב שיהיה טוב אם בלשכה יפעלו לפי החוק, שהחוק לא מתיר לנו, לא במקצועות חובה ולא ברשות, לעשות קוקטיילים, ימי עיון, כנסים, ימי ספורט וכולי, דברים שהם לבר מקצועיים, כלומר אנשים בני החבר צריכים ללכת אך ורק להעצמת העורכי דין, לשיפור מעמד המקצוע, לשיפור איכות עורכי הדין, ולא שום דבר אחר חוץ מזה. ואם כולם ישימו את האגו בצד ויכוונו לאותה מטרה, אז תבוא הגאולה, אבל צריך להיות ריאליים. רוצה משפט לסיום? זו רוצה. לא, פעם העורך דין שנתנו לו אופציה לדבר דבר לא? לא, עוד דבר אחד
שמשה אולי דיבר על משהו אחר, עניין הצרכנות. נשאלת שאלה בעצם איך גוף כזה גדול, אוקיי, של עוד אנחנו מתקרבים ל-70,000 עורכי דין, אז הוא פעילים או לא פעילים, איך גוף כזה גדול... לא מצליח להביא שום... זה נורא פשוט, זה נורא פשוט. אפילו על מלון באילת. אני אסביר לך את זה בשורה. יש הסכם עם ממברס, ההסכם הוא עד סוף 2014, מתיר לממברס הערכה של עוד שנתיים, ההסכם הזה נחתם בשנת 2009, אושר בוועד המרכזי, ועם זה אנחנו חיים. אני מאוד מקווה שההסכם הזה יגיע לקיצו בהקדם. כן, אבל זה אורחות הברית. ההסכם הזה, לצערי, כפי שהוא כתוב, הוא מאוד מאוד קשה. רק משהו, אני חייבת להגיד, אחרי מה שאמרת, שוועד מחוז לקח תקציב, למה אתם לא עושים עתירות? כולנו עורכי דין, למה אנחנו לא פונים לבית משפט, בג"ץ, תראו את הקאסה. איך הם הסגישו את בג"צים במחירים? הם ישמחו עוד בשביל הפרסום בעורכי דין. לפני שהכתוביות עולות לנו לפרסום. אוקיי, בעניין הצרכני אין ספק שיש פה באמת איזשהו משהו, משה באמת סיכם את זה בעצם במשפט, אבל גם שבעצם הגענו לבוא ולעשות, רצינו לעשות מהפכה גם בתחום הצרכני, ואני אז הצעתי לראש הלשכה לעמוד בראש הדבר הזה. עד 2014 אנחנו סגורים בחוזה, וסתם שתדעו שזה אחת החברות הכי רווחיות שיש, אוקיי, אחרי חבר. אוקיי. אנחנו צופים לשניכם גדולות ונצורות. רבית, תודה רבה. תודה רבה גם לכם, ולא נשכח אם נהניתם לעשות לנו אייס. גם אם לא נהניתם לעשות לנו אייס, ונתראה בשבוע הבא. יום שלישי בשעה 9 בשידור חי, וזה נכנס לספריית ה-VOD שלנו. אז כמובן להיכנס אחרינו ולצפות בנו עוד ועוד ועוד ועוד. להתראות. לילה טוב. אנחנו נוכל להמשיך. היה קצר.